ברוכים הבאים למצגת על פונקציות. פונקציות הן משהו שכאשר לומדים אותן, הן יכולות לבלבל. אך צריך לא להתייאש ולהבין את משמעותן. לכן בהרצאת מבוא זו, ננסה לקבל מושג כללי על פונקציות ומדוע הן שימושיות. נתחיל במושג הכללי של הפונקציה. פונקציה אינה משהו שניתן להציב בו נתון. ואנחנו נתחיל בנתון אחד, אך למעשה ניתן להציב מספר נתונים. אבל נקרא כרגע לנתון הזה x. ניתן להסתכל על פונקציה ישנן כמה דרכים להסתכל. המושג של קופסה שחורה, שהיא קופסה שאיננו יודעים מה יש בתוכה, אך אם שמים בתוכה משהו כמו ה-x הזה, ונסמן את הקופסה, הפונקציה באות f, אז הפלט יהיה התוצר של x לפי f. המינוח הזה מעט מבלבל, ולכן ננסה להבין את המושג על ידי כמה דוגמאות בהן נגדיר את מה שבקופסה בצורות שונות. לדוגמה, נאמר שה-f של x שווה ל-x בריבוע ועוד 1. x בריבוע ועוד 1. אם ישאלו אותנו מהו ה-f של 2, לדוגמה, הכוונה היא שאנחנו לוקחים את הנתון 2 ומכניסים אותו לקופסה. אנחנו רוצים לדעת מה ייפלט מהקופסה. כאשר הכנסנו בה 2. בתוך הקופסה אנחנו יודעים שאנחנו מבצעים את התהליך הבא. אנחנו לוקחים את ה-x, מעלים אותו בריבוע ומוסיפים לו 1. לכן f של 2 זה 2 בריבוע שזה 4 ועוד 1 וזה שווה ל-5. חלקכם בטח חושבים שזו דרך מעוותת להציב את x במשוואה בכדי לקבל תוצאה. כרגע על פניו זה נכון. אך בהמשך תיווכחו שפונקציה יכולה להיות משהו יותר כללי ממשוואה. מעין תוכנה. לדוגמה, לא נמחק את זה בינתיים, אבל נגדיר פונקציה כך. ה-f של ה-x שווה ל-x בריבוע ועוד 1 אם x הוא מספר זוגי והוא שווה ל- x בריבוע פחות 1 אם x הוא אי-זוגי. זה לרובנו משהו חדש. לא ראינו דבר כזה לפנים. זה לא רק מה שנקרא ביטוי אנליטי. זה לא פשוט x ועוד משהו בריבוע. במקרה הזה תלוי בנתון שנבחר ל-x ישתנה כל התהליך שנפעיל על אותו x. אם נשאל לדוגמה מהו ה-f של 2 במקרה הזה, ובכן אם נציב 2 פה, אז נצטרך לעשות כך, כי הנתון זוגי. אם הוא אי זוגי, היינו עושים את זה. ובכן, 2 זה מספר זוגי, לכן 2 בריבוע ועוד 1 זה 5. אך מהו ה-f של 3? אם נציב 3, אז נצטרך להשתמש בהוראה הזו. לכן נחשב 3 בריבוע פחות 1, לכן f של 3 שווה ל-8. כלומר, יש לנו משהו מעט מופשט או מוזר במקרה הזה. נעשה דוגמאות נוספות עם פונקציות כדי שנראה עד כמה הרעיון הזה כללי. ואם אתם מתבלבלים, בסך הכל נראה שבעיות עם פונקציות שנצטרך להתמודד עמם אינן לרוב כל כך קשות. אבל קודם כל חשוב להיחשף לרעיון הכללי של פונקציות. ניתן להסתכל על כל דבר בעולם כפונקציה. על כל דבר. למשל, אבל נגיד שישנה פונקציה שקוראים לה יובל, משום שזה הוא שמי. ואני פונקציה. ולמשל, אם תיתנו לי אוכל, מה אני אייצר? מהו יובל של האוכל? אם תכניסו אוכל ליובל, מה יובל ייצר? ובכן, לא ניכנס לכל מיני דברים שאני אייצר, אבל אני כן אייצר סרטים. סרטים. אני אצר ואתרגם סרטים על מתמטיקה. ואם תיתנו לי אוכל, אני רק פונקציה. אולי אני יכול לקבל מספר נתונים, לא רק אחד, אולי אם תיתנו לי אוכל ומחשב, אני אצר סרטים על מתמטיקה בעבורכם. ואולי את או אתה פונקציה? אינני יודע את שמכם. הייתי שמח לדעת, אבל אינני יודע.
אם למשל אני אמלא אתכם בנתון של סרטים על מתמטיקה, אז אתם תייצרו, מה אתם תייצרו? אם אני אתן לכם נתונים שסרטים על מתמטיקה, אתם תייצרו ציון 100 במבחנים שלכם. ותקוותנו שאתם תקבלו ציון גבוה כזה. זה מתחיל להיות מעניין, לא? אבל נוציא את המחשב מפה. נגיד שיובל צריך רק אוכל, זה די נכון, במיוחד סטייקים, אז אם אתם מספקים אוכל ליובל, יובל של אוכל מייצר סרטים. ואם אני אכניס סרטי מתמטיקה אליכם, אתם תייצרו ציון 100 במבחן מתמטיקה. נחשוב עכשיו על בעיה מעניינת. מה זה אתם של יובל של אוכל? מה? שוב, מה זה אתם של יובל של אוכל? זה נשמע מגוחך, נכון? אך זה מוביל אותנו למשהו. הרעיון הזה יעזור לנו להבין את העיקרון. קודם כל ננסה להבין מהו יובל של האוכל. כבר הבנו, אם מכניסים אוכל ליובל, אוכל של יובל שווה סרטי מתמטיקה. אז זה אותו דבר כמו שאתם, מקווה שלא התבלבלתם, שאתם של סרטי מתמטיקה. כבר קבענו קודם שאם מציבים את הנתון סרטי מתמטיקה בכם, אז אתם תייצרו 100 במבחן מתמטיקה. למה לא? כלומר, אתם של סרטי מתמטיקה שווה לציון 100 במבחן שלכם. לכן, גם אתם של יובל של אוכל מייצר ציון 100 במבחן שלכם. כלומר, כרגע תיארנו מה קורה אם מכניסים אוכל לתוך יובל. התוצאה תהיה שונה לגמרי אם למשל תחליפו את האוכל ברעל ותכניסו רעל. כי אם תכניסו רעל לתוך יובל, יובל של רעל, ואנה אל תכניסו באמת רעל. אך יובל של רעל יוביל למוות. דוגמה קצת מלנכולית. אך בוודאי הבנתם את הרעיון. לא יהיו שום סרטי מתמטיקה בכל מקרה. בכל מקרה אבל נתקדם. אז לאחר שראינו את הדוגמה המצחיקה הזאת, עם האוכל וסרטי המתמטיקה, נעשה כמה בעיות אמיתיות עם פונקציות. אם נגיד שיש לנו פונקציה שנקראת f של x, שווה ל-x ועוד 2, ישנה פונקציה שנייה שנקראת g, שהיא g של x שווה ל-x בריבוע, x בריבוע פחות 1. אם השאלה היא מהו g של f של 3, קודם כל נרצה לחשב מהו f של 3. ובכן, ה-3 יחליף את ה-x, לכן f של 3 שווה ל 3 ועוד 2 ששווה ל-5. כך, g של f של 3 זה כמו g של 5. כי ראינו ש-f של 3 שווה ל-5. סליחה על כל הקשקושים והמחיקות. מהו g של 5? ניקח את ה-5 ונציב אותו במקום הזה של ה-x, ולכן g של 5 שווה ל-5 בריבוע שזה 25, פחות 1, כלומר 24. לכן g של f של 3 שווה ל-24. בתקווה שקיבלתם טעימה של מהי פונקציה, שוב, אני מתנצל אם בלבלתי אתכם או הפחדתי אתכם עם כל הדוגמה של יובל, אוכל, רעל. אך אם תתמידו, בסרטים הבאים נעשה עוד הרבה תרגילים, ובוודאי תקלטו את הרעיון והיכולת לפתור בעיות דומות במבחנים שלכם. בהבנה הראשונית של המשמעות של פונקציות. נתראה בסרט הבא. נתראות.